שלום, שמי דוקטור נמרוד ישראלי ואני אסביר איך אנחנו משתמשים ומיישמים את הביופיד בחלקת זית. אז אנחנו מקבלים שלושה חלקים. אחד זה את המתקן שהוא רב שנתי, מספיק בדרך כלל לשלוש שנים, ארבע ויש גם יותר. יחד איתו יש את חוט התלייה, אנחנו מכניסים, עושים פה סיבוב קטן וסיימנו את החלק הזה. החלק השני, אנחנו מקבלים מחט, חשובה מאוד, ומיכל. המיכל, אנחנו מקבלים אותו בצורה הזו, הופכים אותו, יש לו פה וסת, לא נוגעים. הדבר היחיד שאנחנו עושים, לוקחים את המחט, את הסיכה, ותוקעים בתוכו, בנקודה הגבוהה, אפשר לראות פה, למעלה, ומוציאים. המטרה של זה, עשינו חור עברור, כרגע הלחץ בתוך המיכל, ומחוץ למיכל הם אחידים, ולכן קצב היציאה של הנוזל מהווסת פה למטה יהיה אחיד לאורך כל העונה, תלוי רק במאפיינים של הנוסחה שבתוכו. אנחנו מכניסים לתוך המתקן בדחיפה קלה, ממש לא צריך יותר מזה, עם הפתח כלפי מטה, ובזה סיימנו את העבודה. מוכן. אנחנו צריכים 3-4 כאלה לדונם, זה כל מה שנדרש מאיתנו ברוב המקרים. המועד המומלץ ליישם ולהתחיל את ההדברה זה מרץ-אפריל, באביב, לפני שיש לנו את הפירות, על מנת להפחית את האוכלוסייה בצורה משמעותית. ועכשיו אנחנו ניגשים לעץ. בעץ אנחנו נבחר במקום ענף שהעובי שלו מעל לזרת, והוא בערך בגובה העיניים ומעלה. אם זה עצים קטנים אז אפשר גם ומטה. הנה יש לנו פה ענף טוב, ואני תולה, קודם כל אני אראה איך אנחנו עושים פה את הסיבוב, עושים ככה בכוונה גדול יותר כדי לא לחנוק את הענף ושיוכל להישאר עוד הרבה שנים קדימה בלי להזיז. הדבר הבא, אנחנו שמים את זה כאן, סיימנו. המקום הוא טוב כי הוא לא יכול ליפול לאף אחד מהצדדים, משוחרר, גובה העיניים, ועכשיו ייקח לו כמה, בין יום ליומיים שלושה, עד שבוע זה בסדר. הטיפות ירדו פה לתוך הכיס, ומהכיס החוצה אנחנו נראה מעט. גם אם יורד גשם וישטוף את זה, זה יתחדש, וזה היתרון, זה תמיד מתחדש, תמיד המוצר הוא חדש, הפיתיון הוא חדש. הזבובים נעמדים פה, מלקקים את הפיתיון, עפים ומתים אחרי כמה דקות. עכשיו, מומלץ לרוב המגדלים של השמן בין 3-4 יחידות לדונם. נכון שישנם הבדלים בין אזורים וצריך לקחת אותם בחשבון, וכשאתם תכירו את השטח יותר טוב תוכלו לעשות התאמות, ובין זנים, רגישות, ואפילו בוודאי אם זה שמן או מאכל. אז ההמלצה לרוב הזנים של השמן ברוב אזורי הארץ, לחלקות שהגודל שלהם נאמר זה 10 דונם וצפונה, 3-4 יחידות לדונם. אז אם אנחנו משתמשים ב-4, המשמעות היא שמהעץ הזה, עכשיו כל 16 מטר לבריאות, אנחנו נתלה מתקן, אותו הדבר. הגענו לסוף השורה, אנחנו עוברים 16 מטר לשורה הבאה ותולים שוב פעם על העץ הראשון או השני, ואחרי זה כל 16 מטר. אם אנחנו על 3 מתקנים לדונם, אז אנחנו נתלה בתוך השורה כל 16 מטר, אותו הדבר, אבל נעשה דילוג יותר רחב בין השורות ל-20 מטר בין השורות, ואז נתלה. עכשיו, מאחר והמרחקים הם שונים גם אצלכם והשטחים הם לא אחידים, זה יכול להשתנות, אבל זה נותן לכם את הסדר גודל, כאשר כמובן חייבים לעקוב אחרי הנגיעות, שזה הכי חשוב, גם כדאי מאוד אחרי האוכלוסייה, ואם אנחנו רואים שהנגיעות חורגת מעבר למה שהתכוונו, והמטרה שלנו תמיד אפשר ואפילו מומלץ לתגבר את ההדברה, להוסיף עוד יחידות, או אם צריך גם ריסוסים. את כל הדברים האלה יש לכם
גם כתוב לכם בדף שאתם מקבלים, עם הסבר על המרחקים ועל התלייה. ובזה אנחנו סיימנו את ההסבר, מאוד קל ופשוט.